הזה אחראי למה שאתה עושה בחוץ. לדוגמה, אתה מעשן, אתה לא רוצה לעשן. אתה שואל, דוגמה, אם אתה הולך לים וטוב לך, אתה לא תשאל למה הלכתי לים, מה היה בתת מודע, מה אכפת לך, הלכת לים טוב לך. אבל אם ישנת, למה אני מעשן, לא רוצה לעשן, מה לעשות? מה לעשות, איך נשנה את זה? אז אם יגידו לך, אין לזה פתרון, עשית כי עשית, אז אי אפשר, אין לזה פתרון. אם יגידו לך, אלוהים בשמיים השם, אין לזה פתרון. לכן צריך למצוא משהו שאתה עוד לא מודע אליו, כי אם אתה מודע אליו, אתה לא יכול... כי אם אומרים לך, מה שאתה מודע, אתה מודע וזהו, אז איך תשנה? כי אתה, הדברים המודעים, אין לך מה לעשות איתם. ואם יגידו לך, אלוהים בשמיים, גם אין מה לעשות. לכן צריך למצוא מישהו, כאילו אלוהים בשמיים, אבל הוא עדיין אתה. רבים אז אומרים לך, יש תת מודע. מה זה תת מודע? זה בוא נבדוק כשהישנת, מה עבר לך, בוא ננסה לחפור מה יכול להיות שחשבת תוך כדי, מה יכול להיות שחשבת לפני, ננסה להמציא שם איזה סיפור ולהגיד לך, זה מה שגרם לך להשם. אתה מבין? וככה הומצא התת מודע, או ככה חשפו את התת מודע. מה המהות של השאלה שלו ומה המהות של התשובה שלי? אוקיי, הוא שאל על התת מודע, אמר, למה שלא נגיד שהתת מודע זה בפני עצמו, נכון? זה כמו לשאול, המהות של השאלה שלו... לא, הוא איננו, איננו בכלל. בסדר, בסדר, מה המהות של השאלה שלו, אם אנחנו מפרקים את זה למבנים שאנחנו מכירים? המהות של השאלה שלו זה יש צורה. מי אמר שהסיבה של הצורה היא חיצונית לה? מי אמר שיש מהות לצורה? אולי הצורה עומדת בפני עצמה, אולי הצורה מחיה את עצמה? זה בעצם מהות של השאלה שלך. נכון? ומה התשובה לשאלה הזאת? התשובה לשאלה הזאת היא... תמדתם זה בסך הכל מקביל, הוא לקח תהליך, אמר, מי אמר שיש סיבה לתהליך? אולי התהליך קורה בפני עצמו, זה כמו לשאול, אולי הצורה מחויבת, אולי הצורה בפני עצמה, אולי אין הצורה מהות, כי התת מודע הוא כאילו המהות של המודע, בסדר? מה התשובה לשאלה הזאת? התשובה היא שבאמת, אם הצורה הייתה מושלמת בעיניך, אז באמת לא אכפת לך מה המהות שלה. מאחר שיש לה איזה חיסרון, בעיניך, בפועל איך אנשים מגלים את אלוהים, כשהרע להם שואלים למה זה קרה, וצריך למצוא מישהו, אז אומרים אלוהים, בסדר? משהו כזה. עכשיו, המהות של זה יותר היא שכשבן אדם, אם הוא חושב שהמציאות מושלמת, הוא לא מחפש למה זה קרה. אם הוא חושב שהיא לא מושלמת, הוא מתחיל לחפש למה זה קרה, הוא כאילו מתחיל לחפש מה המהות של זה, וכך הוא מגלה שיש מהות. אוקיי, וככה גילו שיש תת מודע. עכשיו, למה אני הכנסתי פה עוד אלמנט? כי לכאורה, השאלה של התת מודע גם היא לא פותרת. עכשיו, ומה התת מודע של התת מודע? ומי שולט בתת מודע? תבין, אומרים, מי שולט במודע, התת מודע, ומי שולט בתת מודע? לא, לא עשינו בזה כלום, אני אתה תתמודע, מי שלא בלתה תתמודע? אלוהים או מישהו אחר, בסדר? לכן עצרו באמצע, אמרו, אתה אחראי לזה, אבל אתה עוד לא יודע איך, או משהו כזה. זה מזכיר את התשובה של הבחירה, שאלה על הבחירה. אז אומרים שיש לך בחירה חופשית, ועושים כל מיני קומבינה כזאת שזה, שכאילו, יש לך בחירה, אבל היא מוגבלת, משהו בסגנון הזה. זה משהו מאוד מזכיר את מה שאתה אומר. כאילו אם יגיד לך זה אלוהים, זה לגמרי חותך את הזה. ואם יגיד לך, זה כאילו לעשות שעטנז כזה, קומבינה כזאת, ש... אתה עברת את התשובה. עכשיו, מה זה בפועל התת מודע? לקחו תהליכים שקורים במקביל. לדוגמה, אתה נגיד שופך מים. פתאום על הרצפה יש מים. תראה, הוא שפך מים, נהיה מים. כנראה הוא אחראי לזה שיש מים על הרצפה. מחויב? לא מחויב, זה בשני רגעים אחרים. נכון? אולי זה לא קשור. מניחים שזה קשור. אותו דבר לגבי התת מודע, אתה הלכת לעשן. תוך כדי שהלכת לעשן היית בדיכאון. הוא היה בדיכאון, הוא ישן. אולי אין קשר, אולי זה שזה בדיכאון זה בפני עצמו, וזה שהלכת לעשן בפני עצמו, אין קשר. לדוגמה, נגיד השואב אבק, כל פעם שהוא שואב אבק יש לו מנורה אדומה דולקת. אז בגלל המנורה האדומה הוא שואב אבק? לא, יש מנורה אדומה דולקת, והוא שואב אבק, זה לא קשור אחד לשני. שניהם קוראים בלי קשר לשואב אבק, השואב אבק לא קשור. זה בפני עצמו, וזה בפני עצמו יש אלוהים שהוא מחליט שתהיה בדיכאון, והוא גם מחליט שאתה הולך לעשן. זה לא קשור, זה לא בגלל שאתה בדיכאון ישנת, זה לא קשור. תבין? אבל מאחר שאנחנו רוצים שהשליטה תהיה בידיו של האדם, ככה מלכתחילה הוא שאל את זה כי הוא רוצה לשלוט בזה, אם הוא לא רוצה לשלוט בזה, מה אכפת לו מי אחראי לזה? רק שהוא רוצה לשלוט, אמרנו, אתה יודע, אתה יכול להיות בדיכאון באותו רגע, זה התת מודע, הוא דחף אותך לעשן. כשמכם תקפוץ השאלה, מה גרם לכך שאני בדיכאון, ולמה אני בדיכאון הלכתי לעשן? אז לפעמים באופן סטטיסטי, שבן אדם מבין, אני בדיכאון, אני מעשן, לפעמים זה גורם לו להפסיק לעשן. לפעמים גם לא. אז מהצד שלפעמים זה גורם לו להפסיק לעשן, אומר לו, אתה רואה? תת מודע שלך אחרי, הנה, עובדה, כששינית בתת מודע, כשהבנת את זה, זה השתנה. אבל זה לא תמיד משתנה. אבל עוד שהבנה... כי מה שקורה לך בתת מודע, הוא לא מחייב באופן ישיר את המודע.
כי זה לא מחויב, זה כל מיני, אני רוצה להרגיש טוב, לכן אני עושה את זה ואת זה. אבל זה שאתה רוצה להרגיש טוב מחייב את זה ואת זה, כך כל תהליך בתת מודע שמוביל למשהו במודע. לדוגמה, נגיד מישהו ש... נגיד, אמא שלו כעסה לה, ואז הוא שונא נשים. אמא שלך כעסה לה. עכשיו, האם זה שאמא שלו כעסה לה? האם זה שהוא שונא נשים? האם זה בדיוק אותה הגדרה? לא, זה לא אותה הגדרה. זה שני דברים שונים. האם זה שאמא שלו כעסה לה? האם זה מחייב את זה שהוא שונא נשים? לא מחייב את זה, ולכן השאלה היא עדיין מה זה בתת מודע. מה קשור לתת מודע? זה שאמא שלו כעסה לה, זה נכון, זה שהוא שונא אותה, זה נכון, אבל זה לא מחייב אותו לשנוא נשים באופן כללי. לא מחייב, ולכן השאלה תשאר פתוחה, מה גרם לכך לקרות? עכשיו, לפעמים כשבן אדם מודע לזה, אז הוא משכנע את עצמו שהוא בכלל לא שונא נשים, הוא בסך הכל שונא את אמא שלו, ואז הוא ינסה לא לשנוא את אמא שלו, או לא לשנוא נשים, או משהו כזה. ולפעמים זה ישתנה. אבל לפעמים זה גם לא עובד. לפעמים זה גם לא עובד, כי מלכתחילה, כל דבר שלא קורה בתת מודע, הוא לא יכול בשום אופן לחייב ב-100% את המודע לפעול בצורה מסוימת. זה דבר ראשון, ולכן לא תמיד שמבינים מה קורה בתת מודע, לא תמיד זה פותר את מה שקורה במודע. כי זה לא מחויב. זה שבן אדם, נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד עכשיו עצבני. למה הוא עצבני? כי עצבנו אותו קודם. זה שעצבנו אותו קודם מחייב שהוא יהיה עצבני עכשיו, לא מחייב. מה לעשות שזה לא מחייב? ולכן אתה יכול להגיד עד מחר שזה בגלל התת מודע, זה לא מחייב. אתה כועס כי אתה כועס, אין איזה שום קשר לזה שלפני רגע הכניסו אותך ואתה כועס על משהו אחר. מחויב שיש קשר? לא. אז לכן לא מחויב, אז מי אמר שזה בגלל זה? ולכן הרבה פעמים, למרות שמבינים מה קורה בתת מודע, זה לא עוזר. בנוסף לכך, מי שולט בתת מודע? תבין, ונגיד שאתה יודע שזה בגלל זה, מה זה עוזר? נגיד, למה הלכת לאכול? כי היית רעב. ואני יכול לשלוט בזה? לא, עדיין שאני רעב, לך לאכול. הבנת? כן. עוד משהו, אולי הסיבה שאנשים חושבים שיש תת מודע זה בגלל שבאמת אי אפשר להבין את המציאות בלי... אם המודע אי אפשר להבין את המציאות. אתה צודק, ואם אתה תת מודע... אז כאילו תת מודע זה עוזר לי קצת להבין את המציאות. איך זה עוזר? לא, אולי, אני שואל, אולי זה מה ש... כאילו, יש איזה משהו שמאחרי... מה שאתה אומר עכשיו זה בדיוק מה שאמרתי בהתחלה. חזרת על זה במילים אחרות. מסקנה, לא הבנת אותי לעומק. בכל מקרה, מה שאמרת זה נכון? לא משנה, זה אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. מי שולט בתת מודע? זאת שאלת המפתח. לא, מי שואל, מי שולט על תת מודע. על המודע. על התת מודע. הוא כאילו העצם. אה? מי שולט על התת מודע? אולי זה כבר מחויב, כאילו, מקבלים לי כמו מחויב. טוב, הבנו. יש לי עוד נקודה שם. כן. נגיד שאני חוקר את המושג אני, נגיד, מי אני? אז אני אומר, יש את אני המודע. עכשיו, אז מה זה אומר? יש אני לא מודע, כאילו, מה זה אומר, כאילו? כאילו, מה ההיגיון שאומר, אומר לי... אם אתה לא מודע לך בכלל... מה ההיגיון שאומר לי שיכול להיות להיות אני? לא יודע, לא מבין בזה, עכשיו בוא נתקדם, תקשיב. אם אומרים לך יש לך תת מודע ואתה לא מודע עליו בכלל, אז אין לזה שום משמעות. זה כמו נגיד שאומרים לך, אתה נגיד נוסע בשבת, אומרים לך הנשמה שלך סובלת. איפה היא? מי אמר לך? כאילו איך הגעת לזה? יש לך נשמה, היא סובלת. מה זה קשור אליי? כמו נגיד, יש לך אח והוא סובל, תעזור לו. איפה הוא? לא ראיתי אותו. יש לך עוד אצבע, היא נשרפת. איפה היא? לא רואה את האצבע. אתה עכשיו עומד ליד אש, אומרים לך, אתה יודע, יש לך פה עוד יד, היא נשרפת, תתרחק מהאש, אתה אומר, אני לא רואה את היד, למה שאני תתרחק משם? אבל יש לך יד. אז אתה אומר, תקשיב, שהיד הזאת תדאג לעצמה, נכון? אני לא יודע, מה אני עכשיו צריך לדאוג ליד שאני לא רואה? לא יודע, אני לא מבין בזה, אתה מבין. אז מה אומר, אז אתה מבין, לכן, זה נגיד עם סיפור הנשמה, התת מודע. עכשיו, אם אתה לא מודע לך בכלל, התת מודע, איך ניגשים אליו, לא יודע, איך זה לא יודע. אז מה, אמרו, בוא ניקח משהו שאתה יכול להיות מודע אליו. לא שאתה לא מודע להביך, אני מודע להביך חלקי, כדוגמה, למה רצית ככה וככה? כשהלכת לעשן על מה חשבת קודם, מה זה וזה וזה, אז זה התת מודע שלך. לוקחים דברים שאתה כאילו מודע אליהם קצת. לא שאתה לא מודע להם בכלל, אם אתה לא מודע להם בכלל, אין להם משמעות. כן, אבל נגיד שאני חושב על זה אחר, נגיד יש כל מיני דברים בחיים שכאילו, שהשתניתי נגיד. אוקיי.
אולי זה הוכחה... גם פעם ירד גשם, גם פעם ירד גשם אחרי שהקיץ, זה הוכחה שיש תת מודע? לא, אולי זה הוכחה שיש תת מודע. שמעת מה אמרתי? ירד פעם גשם אחרי הקיץ, זה הוכחה שיש תת מודע? לא הבנתי את הגשם. היה קיץ, פתאום ירד גשם, איך זה יכול להיות? תת מודע. של המציאות יש לה תת מודע וזה השתנה. אין קשר, פעם היית כזה, יום אתה כזה, אתה רובוט, פעם היית כזה, עכשיו אתה כזה, אין קשר בין המקרים. אבל אם אני משתנה, אולי יש... כאילו הייתי מודע לממד מסוים בבי. מחויב שהמודעות שלך לממד הזה גרמה לשינוי? שנייה. לא יודע, לא מבין. הלאה, תענה מה שאני שואל. לא יודע, לא מבין בזה. עכשיו נשאל אותך שאלה.